מה זה הדבר הזה? אתה יכול להסביר לי? אחרי כל ההתלהמות שלך, ואחרי כל הפתיח הפופוליסטי הזה, והניסיון שלכם להפיל עלינו את מלחמת האחים. אנחנו פה במלחמה על הבית שלנו. אנחנו פה במלחמה על הדמוקרטיה. אנחנו לא במלחמת אחים. אין לי שום עניין להיכנס למלחמה, לא עם ברל, לא עם מירית, לא איתך, לא עם אף אחד. אנחנו במאבק... לא הסברת לי מה זה, הסברת לי שזה... תסתכל לא ציוץ. נגד השלטון. תסתכל לא ציוץ. ונגד הרצון שלכם... בסדר, שמעתי, תודה. להרוס את הדמוקרטיה הישראלית. תראו לי את בוגי, בבקשה. אפשר לראות את הציוץ של בוגי. הוא כבר הולך שלב קדימה. מפכ"ל משטרת ישראל, ראינו את השוטרים במלוא תפארתם, מאפשרים מחאה בירושלים, תל אביב וחיפה, כיאה במדינה דמוקרטית. זכור שיש פקודות שדגל שחור מתנוסס מעליהן. אינך השם שהציבו מעליך שר שהוא עבריין מורשע, הגן על שוטריך מפני פקודותיו. עכשיו הוא כבר מדבר על סירוב פקודה. על איזה פקודה? על שימוש במכתזית נגד שמאלנים? לא הבנתי. ינון. אסור לי, סליחה ג'וש, אני בטנטרום. תודה. שמתי לב. וגם לזימי, לזימי בבקשה, חברת הכנסת, לזימי, חוששים ממלחמת אחים, רוצים שלא יהיה מרד, אל תנסו לחסל את הדמוקרטיה בישראל ולשנות משטר. שמחתי לעזור. קפח. אתה מתפלא למה הם מתקוממים שהשר לביטחון לאומי דורש שיש שוויון ותהיה אכיפה שוויונית, כי הם רגילים שאף פעם לא הייתה. פתאום יפעילו עליהם מכתזית, למה הם... זה לא חרדי, אתיופי, אתה יודע, כאלה מתנחלים שהם סתם. איך יאיר גולן אמר? אנחנו הריבון. כלומר, מדבר מישהו שלא עבר אחוז חסימה. כן, הוא הריבון. העם הוא הריבון. ובריבון, מכיוון שיש מחלקות בריבון, מה לעשות, יש את ג'וש בריינר ויש אחרים, אז ההכרעה נוצרת על ידי הכרעת הרוב. על מנת שלא תהיה מלחמת אחים, אנחנו עושים את ההכרעה בדרכי שלום. השיח הזה הוא שיח לא חדש. אני רוצה להזכיר, זה לא חדש בשמאל, כל הסיפורים האלה. ורק תזכרו, הימין בסזון לא יהיה במלחמת אחים, בסרטיפיקטים שבגרון לא יהיה במלחמת אחים, באוסלו לא יהיה במלחמת אחים, בהתנתקות לא יהיה במלחמת אחים. מי שהם באיים במלחמת אחים זה כמו במשפט שלמה, כמו האמא שלא היה לבעל להקריב את הילד שלה, ככה השמאל מתנהג. עירית. כן, אני נזכרת באירוע שבו קרה הבלתי יאומן, ושמאלנים הושפרצו בידי מכתזית. בבלפור. בבלפור, כן. זה אותו, קורה אותו דבר עכשיו בדיוק. אבל... מה שבשמאל, כל דבר הוא עושה, יש מחלוקת פוליטית ובחירות שהשמאל הפסיד בו, מלחמה על הבית, על הריבון ועל הזה. מכתזית, פסל בשם איתי זלייט, פיסל פסל של, הייתה איזו תמונה מפורסמת של מפגין מושפרץ במכתזית, מניף את דגל ישראל, שזה היה אירוע טראומטי ביותר, איך פגעו בכבודם השמאלני הקדוש, קראו לזה גיבור ישראל, זה פסל. בן אדם חטף שפריץ מצינור, וזה סמל המחאה, גיבור ישראל, הפסל הזה בגודל של האיש החושב של רודן, אגב, יש עותק שלו גם בתל אביב, ברמת החייל באיזה משרדי הייטק, הפסל הזה של הגיבור ישראל עבר מעיר לעיר, לא ממדינה למדינה, הוא צג בתערוכת הגמר של המחאה בבלפור. אין גבול למחשבה שלכם שאתם אדוני הארץ, ואם שאתם מפסידים הבחירות, אתם לא אוהבים רפורמה. בוגי יעלון, בוגי יעלון, אתם הוכרזה מלחמה, בוגי, בוגי יעלון, תעשו לעצמכם פסל, בוגי, ינון, יש פה זכויות דיבור, אתה דיברת שנייה, ודיברת ראשון, דיברת ראשון, רק משפט, בוגי יעלון אמר, החרדים יעשו עם כספי המיסים שלנו מה שהם רוצים, כי השמאל, לא, זה יאיר גולן אמר, יאיר גולן, סליחה, השמאל התרגל לעשות, לקחת קרקעות, על ימין ועל שמאל, לתת הטבות לקיבוצים, לקחת איזה לאומנות שהוא מכפיש את המדינה, אין לו בעיה, החרדים, החרדים יעשו מה שהם רוצים, בוא תקרא להם טפילים, תקרא להם טפילים גם אתה. עוד יקרו להם זכות עצמה בסוף. הרי אתה מזהה תהליכים, בושה וחרפה.